מה המצב אנשים? אני פה במדריך הראשון שלי איך להוריד טקסטורות, איך שאני יודע, אבל לא משנה. אוקיי. שלב ראשון. אתם נכנסים לאקספלורר, חייב מהאקספלורר כי אני לא יודע איך להוריד מהכרום, אבל כן. אז רושמים טקסטור... אני לא יודע איך רושמים טקסטורות. טקסטורות. אני ארשום באנגלית. טקסט, מה הייתה זה? טקסטור פורמלי. אז טקסטור בק פורמלי. ואתם נכנסים לקשור הזה. אני אזין אותו בדסקריפשן. דרך אגב, כל מה שהיה עכשיו זה היה בצחוק, אני כן יודע לרשום טקסטורות. אתם מדפדפים בטקסטורות, כל מיני טקסטורות ועוד טקסטורות. נגיד בחרתי את... זה סימפל קראפט, אז בחרתי את זה נגיד. עכשיו אפשר לראות פה את הטקסטורות, אם אתם עושים פריוויו או איך שלא אומרים את זה, אז אתם יכולים לראות כמעט את כל הדברים, איך הם יראו בטקסטורה. אוקיי, אז השלב השני, אתם פשוט לוחצים דאונלוד. אתם מחכים שזה ירד, אתם עושים שמור. עכשיו פתח תיקייה, חייב פתח תיקייה כדי שתקבלו קובץ כזה. אם אין לכם WinRAR אז אתם חייבים להוריד WinRAR. חכו רגע. אוקיי, ועכשיו אתם נכנסים לאופשן בתוך המיינקראפט. יש לכם כאן את הטקסטות, יש כמה טקסטות, ואז open pack folder. אתם פשוט מוצאים את זה. אני אגרור את זה לפה, ויש לי מלא לאגים במחשב פתאום, כי אני מצלם וזה בגלל הפאפ. אוקיי, מה שאתם עושים זה פשוט גוררים את זה לפה. עכשיו, אחרי שגררנו, אנחנו מורידים את שתי הדברים האלה פה, הולכים למיינקראפט, שהכל בלאגים ממש. אני עושה דאון. אוי ואבוי. אני עושה דאון, והמיינקראפט לא מגיב לי כי המחשב שלי, כמו שאתם רואים, עמוס. אוקיי, הנה. אבל אתם שוב נכנסים לטקסטורות, וזה אמור להיות איפשהו פה. סימפל קראפט, הנה, זה סימפל קראפט. עכשיו בוא נראה איך הטקסטורה נראה. איך הטקסטורה נראית. והנה. אז הנה, ככה נראה סימפל קראפט. בוא ניכנס לאיזה עולם, ככה סתם לראות איך הכל ייראה בו. עולם סרווייבל שיצרתי היום. ווואו, נראה לי זה בגלל הפרפס, אני לא רגיל לככה שיהיה לאגים. אבל לא משנה. אז בקיצר אני על 1 FPS, what the fuck? אז כן, ככה שמים טקסטורות. כן, ככה שמים טקסטורות בעיקרון. כן, די פשוט, לא כזה קשה. מי שהייתה לו בעיה שיגיד לי זה, כי זה באמת היה מדריך די קצר, ואולי יש מצב שאתם לא הבנתם איך בעצם להוריד את הטקסטורות. אז אני מקווה מאוד שנהנתם מהמדריך האידיוטי והקצר הזה. תנו לייק וסאב, ויאללה ביי.